שלום לכולם, בסרט הזה אנחנו נלמד מה זה Network Topology, טופולוגיה של הרשת, שזה מושג מאוד מאוד מבלבל, והוא מבלבל בגלל שבאותו מושג משתמשים גם לתיאור של רשת הפיזית בארגון, איזה מחשב מחובר לאיזה מחשב, מי מחובר למי, וגם לרשת הלוגית של הארגון. רשת לוגית, הכוונה זה איך המידע לוגית זורם. אוקיי? בואו נראה איזה טופולוגיות יש לנו. יש לנו טופולוגיות שונות, תכף נעבור על כמה מהם. בואו ניכנס לגוגל, נכתוב Network Topology, נעשה Images, ונראה כמה ציורים פה שגוגל מצא לנו. אז קודם כל יש לנו פה, בואו ניקח את זה. יש לנו פה טופולוגיה שנקראת star, כוכב. טופולוגיית כוכב, זה אומר יש איזשהו התקן באמצע, וכל המחשבים מחוברים עליו. כמובן שבכוכב הזה נורא קל להוסיף מחשבים, אבל אם החלק המרכזי נופל, הכל נפל. לעומת זאת, יכולה להיות טופולוגיית רינק, טבעת. טבעת זה אומר שכל מחשב מחובר רק לשכנים שלו. אם אחד מהם נופל, אז יש גם נתיב מהצד השני, זאת אומרת שאם פה נופל הקבל, אז אפשר להגיע לכל מחשב מהצד השני. רינג הזה, מבחינה פיזית, בעולם הפיזי כמעט ולא משתמשים בו. מש, מש, זה אומר שכולם מחוברים לכולם, כמו fully connected. fully connected ומש זה די אותו דבר. ההבדל ביניהם שבמש לפעמים יכול להיות לדוגמה מחשב וזה וזה לא מחוברים ביניהם, תסתכלו אין פה קו. בפולי קונקטד מש, גם בזה וגם בזה אומר, זה פולי קונקטד מש, כולם ממש מחוברים לכולם. במש חלקי כזה, זה אומר שחסר לנו פה ושם קו אחד בודד או שניים, כאילו כמעט כמעט כולם עם כולם אבל לא בטוח. בס, בס זה תווך משותף, זה בעצם קבל משותף שכולם מתחברים לקבל המשותף הזה. עכשיו, עד עכשיו הסתכלנו על זה בעולם הפיזי. לעומת זאת, אנחנו יכולים גם להגיד בעולם הלוגי, כן, בעצם בעולם זרימת המידע, אנחנו יכולים להגיד שהטופולוגיית סטאר היא בכלל לא כוכב. כי מבחינה לוגית, כל מחשב יכול לדבר ישירות עם כל אחד מהמחשבים, ואז טופולוגיית כוכב הפיזית, כשאנחנו מציגים את הטופולוגיה הלוגית, איך המידע זורם, אנחנו יכולים להגיד שהמידע זורם ממחשב הזה למחשב הזה ישירות, כן, ברמה הלוגית, ברמת נניח של כתובות IP. ואז אם אנחנו מסתכלים בטופולוגיה הלוגית, כביכול, בזרימת מידע ברמת כתובת IP, שזה תכלס, כמו שאני מכיר את זה במציאות שלי, כשאני מגיע ללקוח ואני מדבר איתו על טופולוגיה, אני מדבר איתו איך זורם לו מידע ברמת כתובות IP. לא מעניין אותי איזה קבל מחובר לאיזה קבל. ואז אנחנו מדברים על זה שטופולוגיית סטאר הפיזית, למעשה בשכבה הלוגית, בטופולוגיה הלוגית, בכלל אני מתייחס אליה כמש, כפולי קונקטד מש. למה? כי כל מחשב יכול לדבר עם כל מחשב. לא מעניין אותי שברמה הפיזית יש פה איזה התקן. זה לא מה שמעניין אותי עכשיו. מעניין אותי לוגית, מי תלוי במי לוגית. כי אם אני מחפש תקלה, אני צריך לדעת מי תלוי במי. בואו נראה עוד ככה תצורות לוגיות. עכשיו אתם צריכים להבין שבארגונים גדולים טופולוגיות הרבה יותר מורכבות והן מעורבבות, הן היברידיות. הן היברידיות. לדוגמה, הנה אני רואה פה איזשהו example. לדוגמה, איך המידע זורם מהאינטרנט? שימו לב, מספק האינטרנט, המידע יכול להגיע נניח לכמה ראוטרים. אחרי הראוטרים, שני ראוטרים האלו שמקבלים תקשורת מהספק האינטרנט, כל אחד מהם מחובר לסוויץ', ואחרי זה כל סוויץ' מחובר לשני פיירוולים, שמאחורי כל פיירוול יש נניח איזשהו בית מלון, או איזשהו קבוצת, נניח זה בית מלון קבלת קהל וכאלו, עובדים, וזה נניח וי-פיי של בית מלון, הקסטמרס, הלקוחות. שימו לב, הלקוחות של בית מלון מחוברים לפיירוול, הפיירוול מחובר עם שני קבלים, לשני סוויץ'ים. למה? כדי שאם אחד מהם נופל, השני ממשיך לעבוד, שלא יהיה ניתוק. הלאה, כל סוויץ' מחובר לשני ראוטרים. למקרה שאחד הראוטרים נופל, השני ממשיך לעבוד. וכל אחד מהראוטרים כבר מחובר בשני קווים לספק האינטרנט. ככה המידע זורם לוגית ללקוח בבית מלון מסוים. אני אפילו לא יודע מאיפה גוגל מצא לנו את זה, מאיזשהו אתר. אז
זה נקרא, זה מה שאני מצפה לראות כשאני שואל מה הטופולוגיה של הרשת. דבר כזה שירו לי. איך המידע זורם בארגון. אוקיי? שימו לב, הכל כפול כדי שאם איזשהו רכיב נופל, נניח ראוטר או סוויץ' או משהו מתקלקל, הלקוחות לא מרגישים את זה. אוקיי? יש שני קווים לכל ראוטר, יש שני קווים לכל סוויץ', הכל בכפול. אוקיי? כמובן שאפשר היה להגיד, תקשיב, אני לא רוצה לשלם כפול כסף על כל דבר כזה, משלמים, אתם מבינים, אני אומר, אני יכול לקחת סיכון שבית מלון הזה יהיה מושבת לשעה, בלי אינטרנט, לא קרה כלום, זה כולה אינטרנט בבית מלון. אז לשעה שיהיה מושבת, אבל אני אשלם לא על 4 קווי אינטרנט, אני אשלם רק על קו אחד, הרבה יותר זול. גם כשמדובר על כמה קווים שעובדים במקביל, זה עולה הרבה הרבה יותר יקר. כי אתם אצל ספק האינטרנט מוגדרים כלקוחות עסקיים. וברגע שאתם רוצים קווים עסקיים, הם גורפים עליכם קופה. זאת אומרת, הרבה יותר זול להיות מחובר כביכול בעסק עם קו ביתי, עם איזשהו ADSL ביתי, ולשלם כמו קו ביתי של 10-20 דולר, מה שנקרא, מאשר להיות עסקי, וברגע שאתם אומרים עסקי, הם אומרים לכם 100 דולר ומעלה חשבון. אוקיי? זאת המציאות. הם גורפים כסף, כל החברות האלו גורפות בעיקר כסף מהעסקיים. כי עסקי מוכן לשלם 1,000 דולר רק שהאינטרנט שלו לא ייפול או שאתר אינטרנט שלו יזמין. כדי לחסוך בעלויות, דרך אגב, עושים חוות שרתים ששם יושבים הרבה אתרי אינטרנט על אותו מקום. שימו לב, יש פה עוד סניפים לחברה הזאת. אתם רואים? זה דרך אגב כמה סיביות בכתובת IP, כן? 48, אתם רואים? זה כמה סיביות. לא, זה לא כמה סיביות, זה איזושהי כתובת IP שלהם, אני לא יודע מה הם רצו פה. 40 for customers, אני לא יודע למה הם התכוונו, אני לא מכיר, אני כרגע רואה את זה פעם ראשונה ביחד איתכם. תראו עוד, פשוט נהוג לפעמים על זה לציין כמה סיביות יש לכל רשת, בגלל זה התבלבלתי. שימו לב, יש פה עוד איזשהו טופולוגיה, אתם יכולים לראות שיש פה אינטרנט, ויש פה טלפוניה. ויש פה קווי גיבוי, אתם רואים קווי גיבוי שנכנסים, ויש קו ראשי. קו ראשי לרוב הוא יותר מהיר, וקו גיבוי יכול להיות יותר זול או יותר איטי. יש פה טופולוגיית רשת מורכבת, מי שלומד זהה פה סימנים, אז יש פה דברים שאפילו לא לומדים ב-CCNA, כן? אז אל תדאגו, זה לא שאנחנו פה. אתם צריכים להבין את העיקרון מה זה טופולוגיה. טופולוגיה זה איך המידע זורם אחד אל השני ברמה הלוגית, ויש גם שימוש פיזי למילה הזאת, שזה איך, מי מחובר למי ברמה הפיזית. אוקיי? יפה. אתם רואים, יש פה מדפסות שמחוברות לקו רשת, שמחוברות נניח לראוטרים יש פה, וראוטרים מחוברים לראוטר מרכזי שנקרא סוויץ' לאר 3 שאני רואה פה. יש פה רשת מורכבת יחסית, כן? יפה. ויש אין סוף טכנולוגיות ואין סוף חברות, איך הם, מי מתחבר למי. הנה, אתם רואים, יש פה MPLS באמצע. חבר'ה, אל תדאגו, אל תבעלו. הסרטוטים האלו קיימים בכל חברה, וזה בא להקל עליך כשאתה מחפש תקלה, למה המחשב הזה לא מסוגל לדבר עם המחשב הזה. אתה רואה את הטופולוגיה של הרשת, מבין איך המידע אמור לזרום. כמובן שאתם רואים שיש פה המון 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 טופולוגיות. מי שרוצה להתעמק בזה, זה קורס של סיסקו. קורס של סיסקו, רמת CCNA זה רמה בסיסית. כל מה שאתם רואים פה, דרך אגב, בציור, זה מה שלומדים בקורס CCNA. ב-CCNP זה אותם נושאים רק יותר לעומק. טוב, הבנתם, כן, שהמידע יכול לזרום, איך זה יכול להיות מצויר, שזה יכול להיות מורכב, וזה. אנחנו נעבור עכשיו על חלק חובה. מה זה חלק חובה? איזה טופולוגיות אתם חייבים להכיר? יופי. אז בעולם הפיזי, מי מחובר למי? ברמה הלוגית, איך המידע זורם אחד לשני. אז קודם כל, ככה, טופולוגיות שאתם חייבים להכיר. רינג, טבעת, יכולה להיות גם טבעת כפולה, כשפעמיים טבעת, שני קבלים. בין כל אחד יש שני קבלים, למקרה שאחד הקבלים נדפק. טבעת, מש, כל אחד מחובר לכל אחד, אבל לא עד הסוף, יש כמה שפספסו. זה נקרא מש חלקי או מש, וזה נקרא פול מש או פולי קונקטד. סטאר, כוכב, טרי כמו עץ, בס כמו תווך משותף, קבל משותף, ליין אחד תלוי בשני. עכשיו, אם אתם תשאלו אותי מה, ראית פעם שזה תלוי בזה, תלוי בזה, ככה זה מחובר? תראו, בעולם הפיזי לא תמיד משתמשים בכל אלו, כן? אבל בעולם הלוגי הרבה פעמים זה מה שקורה. לדוגמה, בעולם הלוגי יכול להיות
שאקטיב דירקטורי לדוגמה בנוי כמו עץ, כן? בעולם הלוגי פולי קונקטד זאת הרשת הרגילה, רשת לאן הרגילה, כל מחשב יכול לדבר עם כל מחשב ברשת. מש, שני שרתים מאוד חשובים לי בארגון, אני אחבר אותם גם ישירות, אוקיי, אחד עם השני. בס לדוגמה, וליין, כל אלו קיימים לדוגמה כשיש לי כמה פיירוולים, לדוגמה יש לי פיירוול של צ'ק פוינט ואחרי זה פיירוול של מייקרוסופט, או שפיירוול של איזושהי חברה אחרת, שני פיירוולים לפעמים שמים אחד אחרי השני, כדי שאם יש איזשהו בג באחד הפיירוולים ויש לו חור הבטחה, אז השני תופס אותו. יכול להיות ליין קצר של שני פיירוולים ברצף. הלאה, איזה טופולוגיות יש לנו עוד שאתם חייבים להכיר? point to point. point to point זה נקודה לנקודה, שני נקודות מחוברות ישירות אחד לשני, סתם דוגמה, קבל סאטה, זה יכול להיות טלפון, טלפון רגיל, הוא גם point to point. ברגע שאנחנו מבצעים שיחת טלפון, אנחנו בעצם יוצרים קו נקודה לנקודה, שזה קו לא פיזי, point to point, אלא point to point לוגי. בס, אמרנו תווך משותף,